שבעים וחמש. שלום, אני בית. האיש הלך. האיש הולך. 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 אברהם קרט את הלחם. אברהם קורט את הלחם. אברהם קורט את הלחם. קורט. קורט. אברהם שתה מים. שתה. אברהם שותה מים. אברהם שותה מים. שותה. שותה. האיש ירד מעל הבית. האיש יורד מעל הבית. יורד. יורד. ירד. יורד. קרת. קורת. הלך. הולך. האיש הולך. האיש הולך. הילד הולך בשדה. הילד הולך בשדה. האיש הולך על שפת הים. האיש הולך על שפת הים. האיש הולך בשדה. האיש הולך בשדה. האיש יורד מן ההר. האיש יורד מן ההר. המצרי הולך בעיר. המצרי הולך בעיר. הנער ישב. הנער יושב. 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 הילד יושב. הילד יושב. הילד יושב בבית. האיש יושב על שפת הים. האיש יושב על המיטה. הזקן יושב על הכיסא. האיש שכב. האיש שוכב. האיש שוכב. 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 האיש שוכב בבית. האיש שוכב בבית. המצרי שוכב על הגג. המצרי שוכב על הגג. ישב, יושב. הלך,
הולך. שכב. שוכב. אברהם יושב. אברהם הולך. אברהם שוכב. אברהם עומד. אברהם עומד. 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 האיש עומד על ההר. האיש עומד על ההר. המצרי עומד בשדה. המצרי עומד בשדה. הילד עומד פתח הבית בערב. הילד עומד פתח הבית בערב. האיש עומד פתח הבית בבוקר. האיש עומד פתח הבית בבוקר. האיש הזה עומד על השולחן. והאיש הזה עומד על הכיסא. הנער הזה עומד במעלות. הנער הזה יושב במעלות. צדקיהו עומד ברגל אחת. צדקיהו עומד ברגל אחת. האיש יושב על המיטה. האיש עומד על המיטה. האיש שוכב על המיטה. אברהם יושב על האבן. אברהם שוכב על האבן. אברהם עומד על האבן. אברהם יושב על השולחן. בית יושבת על השולחן. יושבת. יושבת. אברהם שוכב על השולחן. בית שוכבת על השולחן. שוכבת. שוכבת. אברהם עומד על השולחן. בית עומדת על השולחן. עומדת. עומדת. בית יושבת על האבן. בית שוכבת על האבן. בית עומדת על האבן. האישה יושבת. האישה יושבת. הנערה שוכבת. הנערה שוכבת. הנערה הזאת יושבת על העץ. הנערה הזאת יושבת במעלות. הנערה שוכבת באדמה. הנערה שוכבת באדמה. האישה יושבת פתח הבית. האישה יושבת פתח הבית. הילדה עומדת פתח הבית. הילדה עומדת פתח הבית. הילדה הולכת בדרך. הילדה הולכת בדרך. הולכת.
הילדה שוכבת בבית. הילדה שוכבת בבית. הילדה יורדת במעלות. הילדה יורדת במעלות. האישה הולכת במדבר. האישה הולכת במדבר. האישה הולכת בין ילדיה. האישה הולכת בין ילדיה. האישה עומדת בין הגמלים. האישה עומדת בין הגמלים. הילד יושב תחת עץ. הנערה יושבת תחת עץ. האיש יושב ואשתו עומדת. האיש יושב ואשתו עומדת. האיש הולך וביתו יושבת על שכמו. האיש הולך וביתו יושבת על שכמו. אברהם נסע חד. אברהם נוסע חד. אברהם נוסע חד. נוסע. נוסע. האיש נסע את בנו. האיש נוסע את בנו. האיש נוסע את בנו. נוסע. האיש נוסע את בנו על שכמו. האיש נוסע את בנו על שכמו. האיש נוסע אור על שכמו. האיש נוסע אור על שכמו. הגיבור נוסע ספרים. הגיבור נוסע ספרים. האיש הולך בין בנותיו, והוא נוסע את ביתו על שכמו. האישה נוסעת את ביתה. האישה נוסעת את ביתה. האישה נוסעת עצים על ראשה. האישה נוסעת עצים על ראשה. מה זה? זה סל. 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 סל פרי. סל פרי. מה יש בסל? יש בו רימונים. יש בו רימונים. מה יש בסל? יש בו נחש. יש בו נחש. מה יש בסל? יש בו חלב קטון. יש בו חלב קטון. האיש נוסע סל פרי. האיש נוסע סל פרי. האיש הזה נוסע סל על ראשו.
והאיש הזה נושא סל על שכמו. האישה נושאת סל פרי בשדה. האישה נושאת סל פרי בשדה. איש אחד. הוא יושב. אתה יושב. אני יושב. יושב. אישה אחת. היא יושבת. את יושבת. אני יושבת. יושבת. אני עומדת. אני יושב. אברהם, אתה יושב ואני עומדת. את עומדת ואני יושב. אני יושבת. אני עומד. אברהם, אתה עומד ואני יושבת. בית, את יושבת ואני עומד. אני עומדת ואברהם שוכב. אני שוכב. אני נושא סל על ראשי. אני נושא כד על שכמי. אני נושאת כד על ראשי. אני נושאת סל על שכמי. אני נושאת את הנערה. מי השוכב? הוא השוכב. הוא היושב. הוא ההולך. והוא העומד. מי ההולך? הוא ההולך. מי היושב? הוא היושב. מי העומד? הוא העומד. מי היושבת? היא היושבת. מי ההולכת? היא ההולכת. מי היושב על הגג? הוא היושב על הגג. מי היושב על המיטה? הוא היושב על המיטה. מי השוכב על הגג לילה? הוא השוכב על הגג לילה. והוא השוכב על הגג יומם. מי ההולך על שפת הים? הוא ההולך על שפת הים. אני יושבת על בטן אברהם. שלום.